השעה. טוב, אז את המספרים אנחנו כבר יודעים, ועכשיו יש לנו גם זמן, וגם מתאים לנו ללמוד על זמן. איך לומר את השעה, וקצת מושגים שמבטאים זמן. מה השאלה הכי פופולרית? כמובן, סליחה, מה השעה? את התשובה לשאלה מה השעה נתחיל ב-השעה היא סאום אה סאום אה נתחיל משעה אחת, וכדי שלא יהיה משעמם, נוסיף לכל שעה עוד משהו. נעשה חזרה על חלקי היום וגם על המספרים. למשל, אחת לפנות בוקר. אומה אורה דמרניה? אומה עודה דמרניה? שתיים, בצהריים. דואו זורז דתאהג'י. דואו זורז דתאהג'י. שלוש ושלושים דקות, או שלוש וחצי, שזה אותו דבר. שלוש וחצי, או שלוש ושלושים דקות. טרייז איטרינטה. טרייז אימיה. טרייז איטרינטה. טרייז אימיה. ארבע וחמש עשרה דקות, אנחנו אומרים בקיצור ארבע ורבע. ארבע ורבע, או ארבע וחמש עשרה דקות. קוואטרו אי קינזי, קוואטרו אי מתי מגיע הקפה שלי כבר רבע לחמש? קינזי פארי סינקו. Para as cinco, xes vesrim, seis e vinte, seis e vinte, xevaba erev, sete da noite, sete da noite, shmonedacotle, xeva, oito minutos para as sete. Oito minutos para as sete. Hamatosimri da Há nove minutos. Há nove minutos. O betoch vai chaot. Dentro de outras dez horas. Dentro de outras dez horas. ‫או, מאוחר, עשרה בלילה. אונזי דנו איצ'י. ‫עונזי דנו איצ'י. ‫מתי קמים הבטלנים? ב 12 בצהריים, או פשוט צהריים. דוזי אורס על מיוג'יה. זמן מונים ביחידות של... שנייה, דקה, שעה. סיגונדו, מינוטו, אורה. סיגונדו, מינוטו, אורה. אני בטוחה שאתם זוכרים, אבל מכיוון שזה חשוב, נחזור על זה. רבע וגם חצי. קינזי, מאיה. קינזי, מאיה. עכשיו, חצות הלילה. עכשיו, חצות. Agora é meia-noite. Agora é meia-noite. Ulikatziyum otpam nazkir yom shavua. Dia semana. Dia semana. Vichamuvan chodesh shana. Mês ano. Mês ano.